רשת אל הנכס הינה הרשת הישראלית המקצועית בעלת תודעת השירות הגבוהה ביותר בשוק התיווך במקרקעין בישראל. שיטת העבודה של רשת אל הנכס הינה המתקדמת ביותר ומבוססת פיתוח טכנולוגיית שיווק ותורת השיווק הישיר המשולב, ומהווה שיטת עבודה בינלאומית מתקדמת עם מיזוג מקצועי המותאם לצרכן הישראלי. רשת אל הנכס הינה בפריסה ארצית ולה כ-20 סניפים ולמעלה מ-100 סוכני נדל"ן מקצועיים ומטופלמים. אל הנכס הינה מרכז התמיכה וההכשרה המקצועי הגדול בישראל לסוכנים ולזכיינים. ברשת אל הנכס ישנו הצוות המקצועי הגדול ביותר שקיים בשוק רשתות התיווך בישראל בתחומים של תמיכה, גיוס, משפטי ולוגיסטיקה. כי באל הנכס אתה מקבל יותר. ברשת אל הנכס אתה תקבל את המקום הטוב ביותר בעולם התיווך ומהווה את ההזדמנות העסקית הטובה ביותר לסוכן הנדלן שרוצה להיות מקצוען ולזכיין שרוצה להצליח. אני מזמין אותך להצטרף להצלחה, כי באל הנכס תקבל יותר.